דלקת קרנית העין היא מחלה מסכנת ראייה, שעלולה להופיע אצל ילדים ומבוגרים, ונגרמת ברוב המקרים כתוצאה מזיהום. מכיוון שמדובר במצב חירום רפואי העלול לגרום לעיוורון, יש לטפל במהירות עם הופעת התסמינים. על הגורמים למחלה ומאפייניה, התסמינים ואופן הטיפול בסרטון הבא. דלקת יכולה לפגוע בכל אחד מהחלקים של גלגל העין. קרטיטיס היא מחלה הפוגעת בקרנית. הקרנית היא השכבה החיצונית של גלגל העין שדרכה נכנס האור לעין. הקרנית היא בדרך כלל שלמה, ולכן בדרך כלל חלקים לא יכולים לחדור דרכה. אולם כאשר יש פגיעה בשלמות הקרנית, יכולה להתפתח דלקת. הדלקת יכולה להיות מכל סוג. יכולה לדלקת חיידקית, ואז אנחנו קוראים לזה קרטיטיס בקטריאלית או קרטיטיס חיידקית. היא יכולה להיות כתוצאה מפגיעה פטרייתית, ואז קוראים לזה קרטיטיס פטרייתית. היא יכולה להיות כתוצאה מפגיעה ויראלית, ואז זה נקרא קרטיטיס ויראלית, וגם כתוצאה מאמבה, ואז אנחנו קוראים לזה קרטיטיס אמבית. החשיבות של ההבחנה של קרטיטיס היא כיוון שדלקת יכולה להוביל לעיוורון. כאשר פני הקרנית, כמו שאמרנו, אינה שלמים, למשל בעת פגיעה של גוף זר, בעת חבלה כלשהי, בעת שימוש ממושך בעדשות מגע, וכאן אני רוצה להדגיש את השימוש הממושך בעדשות מגע, יכולה להיות חוסר שלמות של הקרנית, וברגע שיש חוסר שלמות של פני הקרנית, יכול כל זיהום לחדור, בין אם זה חיידק, בין אם זה וירוס, ובין אם זה פטריה. מבחינת הסימנים, בדרך כלל מופיעים כאבים בעיניים, אודם בעיניים, ובעצם קרטיטיס נחשבת למצב חירום, ולכן יש במי שמרגיש כאבים חזקים ואי נוחות לגשת מיד לבדיקה לרופא עיניים. הרופא עיניים, כדי לאבחן את הדלקת, עושה שני דברים. א', הוא בודק, כיוון שלסוגים השונים ישנם מאפיינים שונים, ולפי המאפיינים הוא יכול להתכוון, וב', הוא לוקח תרבית, ובהתאם למחולל, לסוג החיידק, נקבע הטיפול. טיפול לקרנית שהיא בחלק הקדמי של גלגל העין, ובהתאם למחולל מתחילים טיפול או בטיפות אנטיביוטיות או בטיפות אנטיווירליות. הטיפול הוא טיפול רציף לאורך זמן של טיפות, כיוון שהטיפות נכנסות טוב דרך הקרנית, אפשר להוסיף גם משחות. יש חשיבות רבה לאיתור מוקדם ולעצירת המחלה, כדי שהיא לא תחדור לחלקים הפנימיים של גלגל העין. במקרים הקיצוניים, כאשר הזיהום אינו חולף, או כאשר הזיהום חלף והשאיר צלקת בקרנית, יכולה לפגוע בראייה, אנחנו מבצעים ניתוחים של השתלת קרנית לשיקום הראייה.